מועדון ג'ודוקן באר שבע. מועדון הקארטה בוריס דוג'ו. ולהקת פרפוד. איפה מחיאות הכפיים שלכם לכל הקבוצות? תודה רבה לכל הקבוצות. הספורטיאדה מהווה מרכיב חשוב ומהותי בעשייה הענפה של יחידת הקליטה העירונית בחברת כיוונים. החברה העירונית לתרבות הפנאי המעודדת יצירה, יזמות ומצוינות. יחידת הקליטה בשיתוף מחוז הדרום בירושלים במשרד לקליטת העלייה מבקשת לחזק ערכים ומורשת יהודית, להעניק סיוע בחינוך, בהעשרה ובתרבות הפנאי של ילדים, בני נוער ומבוגרים. כל זאת בכדי לאפשר קליטה נורמטיבית, לקדם את העולים מבאר שבע ולשלבם בחברה הישראלית כאזרחים מן השורה. אני מתכבד להזמין את יושב ראש הנהלת כיוונים, מר ולרי מגירוב, לשאת דברים.